זה מחזמר עלובי החיים. Here we go. Michal Potashnik and Kubi. I think they're the manchim of the... Let's see if they're in here. הערב הזה אינו הולך להיות בנאלי, אלמנטרי, אנונימי או רגולרי. על כן לא נברככם בתחילתו בברכת ערב טוב, שכן ערבים נתונים לחסדו של האל, וטוב זה דבר יחסי. לא נאחל לכם שתהנו, כדי שחלילה לא תרגישו מאולצים לדבר. לא נאמר שלום, שכן שלום הינו מושג מופשט, ולא נתפלל לישיבתכם הנוחה, שכן ממילא לא תהיה כזו. בנוסף לכך, אין בכוונתנו למנוע מכם את הזכות לדעת, כי בשמי של הנשיא מעופפות יונים רבות ומופלאות, ולנו אין כל שליטה עליהן. ולפיכך גם אין לנו שום ערבות לכך, שהן לא תעשנה לכם כאן דברים שאינם עולים בקנה מידה אחד עם כבודכם, שהוא במקומו מונח. ובכן, אנו עומדים לפני ערב שהוא ככל הנראה, וכפי שסביר להניח, וכפי שמותר לקוות, האחרון במוסד לימודי וחינוכי מכובד זה. לסיכום מסתבר, כי אין לנו למעשה דבר לומר לכם בפתיחה זו לערב זה. תהנו. ובכן, קבלו בבקשה את תיאטרון י"ב תשמח בהופעת הבכורה המקרית של מחזמר מקורי למדי, עלובי החיים. שבוע שיושבים, מנסים ללמוד את החומר, יום נוסף שרק לרצות לחצות את הכל. למבחן שיגיע, המבחן כבר הגיע, הלב מתופס והלחץ גדול. שבועות של לימודים, מסתכלים מנוחות בשעתיים, נעבור חוזר במהירות שקל לכתוב. חייבים להצליח, בסופו של דבר המבחן כבר הגיע. לא חשוב לכם מה העיקר הציון. העדים באו מוכנים, ולשפוך ולשפוך את החומר, לנסות לעבוד במהירות, לא לעצור, לא לעצור. העיקר להצליח. שקט! בסופו של מבחן רק לאפס יש אפס. למידה על התחת נקראת למידה. הורים בבית יש, הורים שרוצים במוצלח. כן, תודה, אם יש למידה. יש חינם, המטל הוא שלנו. או לכל הרוחות המבחן שוב קשה. איך הוריי יקבלוני אם שוב אכשל? ויובל אולי כבר תיתן לנו, אבל זאת תתקשר, לא נתתי מספיק. ובטח יודע, טוב, הוא כמה נותן להציג. אגואיסט לא מתחשב, תן להציג. המורה לא מבין, בסופו של דבר נעתיק פה כולנו. הציון במבחן חשוב מהכל. נעתיר את התשובות, נעשה עבודה משותפת, נלחש את הפתרונות, המורה במילת החוזרת, נצליח במבחן. בסופו של דבר היובל, זה גילים, מה זה קשש? ותלחש את התשובה ממה לא חשש. היובל, תפתח לי את התשובה שש, כי בלי התשובה את המבחן לבקשש. המבחן הוא קשה, אז אולי לא תפריעי. אני בעצמי לא מצליח את שש. תקחי את הדוד במנוחה, אני מנסה להתרכז בבחינה. דווקא אליו כתובות נוסחאות. תלמידי היקר, נתפסת בפשע גדול, הציון לצערי יהיה די עגול. הציון יהיה אפס. זה לא אשמתי, הדף לא שלי הוא. אינני יודע למי הוא שייך.
עשיתי מבחן לגמרי לא רע, הכל בעצמי, עצמי כאן חצה! ותחונקתי כולנו, עשינו חשוב מעמות המוסר, גמורים לא מסתכלים, חשוב להסתיק כולנו, בוא נגש את הציונים, ולומדים באותה מערכת, במבחן הבא נלמד. ובית תלמיד יקר, אני יודע מאיזה איתך ילדון, את ציוניך לא קיבלתי, כי כן תלמיד לא מוסרי. גם משקר, גם מעתיק, עכשיו ברור כבר מה קרה. כל פעם שיש לך פינה, אין לך לא מנדף, לא שנייה, מדליק ללא בושה. בעלת סוף נתמך תשאר, אבל בשביל זה הוא חייב לעזור, חייב לעזור. פרנויה, שליף דבר נפלא, חוץ בכל בחינה, אם יש לך שליף בכל כיוון, סיבת לך ציון, שהבוחן אינו מביט, שלוף לך שליף בתעתיק. כן, כן. אל תלמד בבית, אל תלמד המון, אם יש לך פתאום מבחן, טוב תלך לישון. אני אוהב לישון בשיעורים, שים, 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 שים. עוד זה לא נחוץ לי בחיים, שים, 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 שים. לא לומד צפות בכוונה, יש עוד דרכים להצליח בבחינה. פרנויה, פרנויה, שליפים הוא דבר נפלא, חוץ בכל פינה, אם יש לך שליף בכל כיוון, סגד לך ציון, שהבוחן אינו מביט, שלום לך שליף. שאנחנו לעולם לא ניכנע. כן, אמן. כן, אמן. ואנחנו מאמינים באמונה שלמה בעולם החושך והאימה. תלמיד מטומטם שילמד למבחן, גם טמבל חרשן שיופה לו עשן. הישמן, בוא נשלוט באוויר, ביבשה ובים, והמנהל האכזר יזרק ממטוס בלי מקצר. לה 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 לה. עוד יגיע יומנו, עוד יגיע פינה, העולם יהיה ללא הקלה.
תלמידים מעולים. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? Does your memory the parlor seem empty and bare? Do you stare at your doorstep and picture me there? Is your heart filled with pain? Shall I come back again? Tell me, love, are you lonesome tonight? אתה יודע על מה? אתה נתפסת בבחינה. ומה? אתה נתפסת בבחינה במתמטיקה ואתה יודע שכבר פסקת 6 בחינות במתמטיקה. אבל זה לא רק אני, כולם העתיקו. אתה יודע שזה חמור וזה לא משנה, עכשיו אני מדבר אליך. לא מעניין אותי כולם. איפה אבא שלך? הוא אמר שהוא יגיע. כדאי שהוא יגיע ברמת האף. אבא! בני! שוטר! ז'אן! מריוס! קוז'ט? מריוס וקוז'ט? רק ללמוד בכל מקום, בכל אשר תחפוץ, בדרך לימודים שאין לה סוף. בכל תפקיד אשר תבחר, אך אל תדחה זאת למחר, רק ללמוד. אבל חיי כה נפלאים, בן 18 לא אהיה עוד. רק ללמוד. עדיף ליהנות מהחיים, ללמוד תמיד אוכל אחר כך. רק ללמוד לכל נבחר, לא צריך נלמד מחר, להוציא ציון גבוה, להבין חיים, כך לבנות את עתידי. יש עתיד בלי לימודים, שהוריי יהיו גאים. יום לפני אותה בחינה, יום לפני אותה בחינה, פיסקת קדימה, אין לי זמן לחבריי, חי שניות אבל של כיף. עכשיו הזמן מעט ללמוד, רק ללמוד. יש חיים ויש בית ספר, הדברים אינם סותרים. יש לתלמידי בית ספר זמן מספיק לבילויים. הנה רצים, הנה שרים, הנה חיים עליהם צעירים, פה ושם בחינה, זו לא בעיה, רק לומדים שנייה וכבר עוברים אותה. ועזבי נעשה חיים, יהיו להוציא מסק ללמוד. יש חיים ויש בית ספר, הדברים אינם סותרים. יש לתלמידי בית ספר זמן מספיק לבילויים. הנה הם רצים, הנה הם קופצים, יש להם חיים הלוא הם צעירים. ללמוד תמיד אוכל אחר כך. לימודים נפתח עוד פרק בחיים. מחר נגמור את הלימודים, נפתח עוד פרק בחיים.